ולוגמס יום 21. בחוץ יש גשם מטורף. השעה עכשיו 2:35. עכשיו יש לי פגישה בפלאפון. היי, מה קורה? טוב, ביי ביי. יש לי סלט בראש. אמא לדרך חדשה. מאוד ביג דיל להמשך שלי. לא חושבת שכדאי לי כרגע לספר. עדיין לא נסגר שום דבר, אבל אולי סגר, אולי לא, אני לא יודעת. אז בפינת הוולוגמס שלנו, הסרטון שהיה בפתיח הקודם, בין האהובים עליי בערוץ הראשי, כי הוא הסרטון שבעצם פתח לי עוד דלתות בקטע שהוציא אותי מהמסגרת של ביוטרית, ובעצם העביר אותי למסגרת של פרי סטייל, תוכן שהוא הכל מהכל ואין איזה נושא ספציפי של רק איפור וטיפוח, והוא נקרא שטויות שיוטיובריות יופי אומרות. האמת שזה קרינג'י ברמות, אבל זה פיפי בתחתונים. זה היה כזה פרודיה שעשיתי על עצמי בתור ביוטרית ועל כל הביוטריות באשר הן. זה בהומור בלבד, והרבה אנשים אהבו את זה והייתי בהלם, כי ממש לא ציפיתי לזה, ועשיתי עוד פרקים של זה. אני אשים לכם את הקישור של הפלייליסט של כל הפרקים. אפשר לומר שבזכות הסרטון הזה יותר התפתחתי וגדלתי ביוטיוב, כי לפני כן נורא חששתי לעשות משהו כזה שונה. זה לא היה נהוג להעלות סרטונים כאלה בתקופה של יוטיוב של פעם. סורי, שמתי מים חמים. זה פשוט שפעם זה היה יותר מקובל לעשות, אתם יודעים, סרטוני ביוטי. ועם הזמן, כמו שאתם יודעים, הולדתי את הדמויות שלי, ואז גם המתתי אותן, והשאר היסטוריה סתם. מי שצדקה, אליה לוין. טוב, עכשיו אני רוצה לעשות משהו שאני עושה כל שנה. אני בדרך כלל קוראת את המטרות שכתבתי בשנה שעברה, ובודקת מה הגשמתי ומה לא. זאת המחברת, שנראה לי שאתם זוכרים אותה. אני לא זוכרת מה כתבתי. קצת מפחדת, ואם אני אגלה שלא הגשמתי את הרוב. מצד שני, זה מה שזה, ואם זה נועד לקרות אז זה יקרה, ואם לא אז לא, וכאילו מה ששלי שלי, ממש ככה. הנה המטרות שלי לשנת 2021. בואו נראה מה חשבתי לעצמי ב-2020. עשיתי כאן ריבועים שבעצם אני אסמן V או X. המטרה הראשונה היא לגמרי וי ענק, שזה לסיים לעצב את כל הבית. בשעה טובה חברים, לקח לי שנה וכמה חודשים, אבל בסוף סיימתי. ברור שיש עוד כמה דברים שאני ארצה לשנות בדירה. אפשר לעשות חנוכת בית, נגיד את זה ככה, למרות שכבר כולם באו לבקר. המטרה השנייה, אני גאה בעצמי, אומייגאד, זה באמת מרגש אותי, זה ללמוד לבשל ולאפות מאכלים חדשים. אפשר לומר שאני בענק הגשמתי את זה. יס קווין! המטרה הבאה זה להזמין כמה שפחות אוכל. אני זוכרת שב-2020 הזמנו כל כך הרבה אוכל. עכשיו אני לא אשקר לכם, אנחנו כן מזמינים אוכל עדיין, אמנם לא בכמויות כמו שהיינו מזמינים שנה שעברה, אבל לגמרי הפחתנו את רמת הזמנות שלנו. אנחנו הרבה יותר מכינים אוכל בבית, הולכים לסופר, קונים בזול מאשר כאילו להזמין ביוקר. אני עמדתי במטרה הזאת. אני רואה כאן עוד וי חברים. המטרה הבאה זה להיות יותר מסודרת בעבודה ובבית. כמו שאתם יודעים, אני עדיין מבולגנת, אבל אפשר לומר שאני מבלגנת מהר, אבל גם אתם רואים, אני מסדרת מלא. עשיתי לכם מלא ולוגים של סדר וארגון. כן יש נקודות לשיפור מן הסתם, נגיד, אני חושבת שמבחינת ערוץ ראשי, אז אני עדיין לא מסודרת, אבל בערוץ ולוגים אני יודעת. אני רואה כאן מטרה שלא עמדתי בה. לעשות כושר לפחות פעם אחת בשבוע. לא, אני לא עושה כושר בכלל, שזה לא טוב, זה יהיה איקס ענק. אני מקווה שב-2022 אני כן אעמוד במטרה הזאת. המטרה הבאה! אני גם לא הגשמתי אותה. ללמוד משהו חדש, תואר שני או קורס. לא למדתי כלום. סיימתי את התואר הראשון, לא המשכתי עם עוד תואר, לא הלכתי לאיזה קורס, למרות שכן מעניין אותי לעשות אולי איזה קורס משחק. אני די מבולבלת בנקודה הזאת בחיים שלי. איקס גדול.
אוקיי, תקשיבו, אני פתחתי פה, כי מכאן אנחנו רק מדרדרים. לאכול יותר בריא ופחות ממתקים. זה רחוק שנות אור מהמציאות. אני האמת גם לא ניסיתי, כאילו לא תגידו אני התאמצתי. אני חושבת שכדי שמטרה צריכה לקרות מן הסתם, אז צריך לגרום לה לקרות. אין לי מה להתבאס אפילו, כי זה אשמתי. אני מאוד מקווה שבשנת 2022 אני אקח את עצמי בידיים. יש לנו כאן איקס אחד גדול. וואו, עוד מטרה שלא הגשמתי, איזה כיף. אני מתחילה להיות מיואשת מעצמי. לעלות לפחות שני סרטונים בשבוע לערוץ הראשי. מי שרשום לערוץ הראשי יודע שאני לא מעלה לשם קבוע. האמת שיש לי עכשיו מלא תוכניות שיצאו לפועל בוודאות, כאילו אני לא סתם מדברת, וזה הולך להיות בערוץ הראשי. אתם יודעים מה? אני לא רוצה סתם לדבר. אני שונאת שמדברים ולא עושים. אני קודם אעשה ואז אני אגיד לכם. או, כלילים, כלילים. חברים, יש לנו כאן וי ענק. המטרה הבאה זה לעלות מעל שני ולוגים בשבוע לוולוגים. העליתי הרבה יותר משני ולוגים בשבוע. אני אצן לעצמי ככה, אתם יודעים, תפיחה על הגב. המטרה הבאה, לעשות יותר שיחות וידאו וטלפון עם אנשים שחשובים לי. אני יודעת למה כתבתי את המטרה הזאת, כי באותה תקופה היינו בשנת 2020, היו מלא סגרים, הרבה אנשים היו בבידוד, עד היום כאילו יש בידודים, והקורונה עדיין לצערנו נשארת, ואני מאוד מקווה שהיא תעוף יום אחד. אז בגלל שבאמת הייתי כל הזמן תקועה בבית כמו כולנו, לא נפגשתי עם אנשים והרגשתי שזה מאוד חסר לי החברה. ועכשיו שכבר אתם יודעים אין סגרים, אז עכשיו אני כן פוגשת את חברים שלי, אמנם לא הרבה, אז אפשר לומר שעשיתי הרבה יותר משיחות וידאו, כי בעצם נפגשתי איתם פנים מול פנים. אני אסמן על זה ויקס, שזה כאילו וי ואיקס. מי שלומד בבית ספר עדיין המורות אומרות ויקס, או שזה כבר לא מונח שמשתמשים בו. המטרה הבאה שרשמתי זה לעשות לעצמי תוכנית שנתית ביוטיוב. אני עשיתי, אני לא באמת השתמשתי בה, אני אסמן ויקס. המטרה הבאה, וואי, אני לא מאמינה שמשכתי אותה כל כך הרבה זמן ועדיין לא קיימתי אותה, זה למצוא את הסטייל שלי ולסדר את ארון הבגדים. אז כן, סידרתי את ארון בגדים, אבל לא מצאתי את הסטייל שלי. אני פחות או יותר יודעת בראש מה בא לי, אני מאוד מתחברת לאופנה קוריאנית כמו שאחותי יעל אוהבת, אז אני אסמן ויקס. וואי וואי, כמה ויקסים יש לנו עכשיו. המטרה הבאה, לא הגשמתי. האמת אני אפילו לא ניסיתי שזה יתגשם. אני ממש רציתי להוציא לאור סדרה שכתבתי, זה לא קרה. מן הסתם, אחרת הייתם כנראה רואים את זה. המטרה הבאה זה להוציא פרויקט חדש לאור. אחד הפרויקטים שממש רציתי לעשות מלא זמן זה התוכנית שעשיתי עם אחותי סיוון, מגלות את הסוד, שזה סוג של פודקאסט כזה, שגם רואים אותנו מדברות אחת עם השנייה. זה גם פרויקט שנגמר מאוד מהר, כמו שראיתם, יש לזה רק 6 פרקים, אבל סופר מעניינים. אני אשים לכם קישור של כל הפלייליסט בתיבת מידע. אני אגיד לכם למה זה נגמר. אני וסיוון כן רצינו להמשיך את התוכנית, ואולי זה ישמע לכם כזה תירוץ. אנחנו גרות כל כך רחוק אחת מהשנייה, והיא בלימודים שלה, כמו שאתם יודעים, היא לומדת תואר, יש לה תקופות מבחנים, והיא עושה עוד דברים מעבר לזה, וגם אני, כאילו, אתם יודעים, עם העבודה שלי גם יש לי המון דברים. לא הצלחנו למצוא זמן, אין איזה משהו דרמטי, אני וסיוון לא רבנו, או כאילו, אנחנו אחיות, מן הסתם שנריב פה ושם. אז לגמרי אפשר להגיד שהגשמתי את המטרה הזאת, אפילו שהיא נגמרה מהר, ושישה פרקים זה מכובד. זה כל כך מרגש אותי, המטרה הבאה. אני לא מאמינה שסוף סוף הגשמתי את המטרה שהכי רציתי להגשים מכל מה שרשום, שזה לתרום את השיער שלי לחולי סרטן. כל כך הרבה שנים הערכתי את השיער וחיכיתי לזה שיהיה לי את האומץ סוף סוף לעשות את הצעד הזה, ועשיתי את זה, ואני כל כך עפה על השיער שלי עכשיו. תראו כמה הוא התארך לי, הוא הגיע לי בערך לכאן, אני רוצה להגיד. אני אמרתי לכם, השיער בסופו של דבר צומח, אז אני לגמרי ממליצה לכם, אם אתם יכולים לתרום את השיער, תעשו את זה. כמו שאמרתי לכם, זאת גם הרגשה מדהימה, וגם אתם עוזרים כאן למישהו שבאמת צריך את זה. ומי וי ענק ל...
איקס ענק, כי יש משהו שאני לא מבינה למה אני מושכת את זה כל כך הרבה זמן, לקנות משקפיים חדשים. די התעצלתי בקטע הזה. המטרה הבאה זה איקס גדול, לעשות את כל הטיפולי לייזר שיער. עשיתי כמה טיפולים, לא עשיתי בסוף את הכל, פשוט כי באמת לא היה לי כוח. כאילו נטו מעצלנות. אז כן, כאילו רציתי להיות כזה חלקה, היום לא אכפת לי. יש לנו כאן עוד איקס. לטפל בציפורניים שלי קבוע ולעשות בנייה, איזה חיה בסרט אני. לטפל בשיניים שלי אולי אלבנה. לא אולי מתוקה, את עשית אלבנה. וי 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 וי. ועברנו מ-וי לעוד איקס. לעשות סטורי בוקר כל יום באינסטגרם. ב-2020, בגלל גם אתם יודעים שהייתי מאוד בודדה בבית, אז הייתי פותחת את הסטורי שלי בבוקר, ממש כאילו ב-6-7-8, פשוט אומרת, היי אנשים, בוקר טוב. ואז גם אני מספרת על מה הולך להיות ביום שלי ומה אני אעשה. האמת, כבר לא בא לי לעשות את זה. אנחנו כבר נמשיך עם שאר המטרות, פשוט השעה כבר 5. עוד מעט ארוחת ערב, אז אני אכין. מי שצופה מספיק זמן בוולוגים יודע מה אני הולכת להכין עכשיו. אני אתן לכם אפשרויות, סבבה? נעשה את זה מעניין, לא לרמות. תגיבו בתגובות מה נראה לכם שאני הולכת להכין. 1. אורז. 2. פס. 3 מרק. התשובה היא 3, 2, 1 פסטה. כן, צפוי. שאני סיימתי, ואם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו אש. בוא נמשיך. המטרה הבאה שרשמתי זה להעלות כל שבוע מודעות בנושא מסוים ברשתות השונות. אני מרגישה שעשיתי את זה מלא על כל כך הרבה נושאים, בעיקר מחזור, התנדבויות, תרומות, מחלת הסרטן, קורונה. אני אמשיך לעשות את זה. המטרה הבאה זה להעלות איזה תמונות וסרטונים שבא לי לטיק טוק ולאינסטגרם, גם אם זה לא אסתטי, וואו, חופשי. אני חייבת להגיד שב-2020 הייתי כל כך בררנית על מה שהייתי מעלה, וב-2021 פשוט משהו השתחרר בי, ואני הרבה יותר חופשייה. פחות אכפת לי, כאילו גם בטיק טוק, אני מעלה ליטרלי כל מה שעולה לי לראש, גם אם זה לא מושלם. וי גדול. יש לנו כאן משהו שלא הצלחתי. לכתוב כל יום ביומן. וואו, לחזור לפודקאסט. לא חזרתי. אני לא זוכרת כמה פרקים העליתי לפודקאסט בשנה הזאת, אבל עוד קצת, חכו ותראו. המטרה הבאה זה לעשות כל יום שישי קידוש עם ניקיטה. כמו שאתם יודעים, כשהייתי גר בבית עם ההורים, אז ממש מגיל אפס, היינו עושים מה זה היינו? הם עדיין עושים, פשוט בלעדיי, קידוש בימי שישי. הייתי מסמנת על זה ויקס, כי אני וניקיטה כן עושים קידוש בימי שישי, פשוט לא בכל יום שישי. הרבה פעמים או שאנחנו לא בבית, או שאנחנו עייפים. כן, עשינו הרבה פעמים קידוש, אבל המטרה לגמרי שזה יהיה כל שבוע, כמו בבית של ההורים שלי, נסמן על זה ויקס. המטרה הבאה זה לקנות אוטו. אני בסוף לא רציתי לקנות אוטו, אבל ניקיטה מאוד רצה, אז הוא קנה לעצמו. אני לא נוהגת באוטו של ניקיטה, הוא כל הזמן מציע לי בואי תנהגי וזה לא בא לי, אבל אני כן מאוד רוצה לחזור לנהוג. אני אסמן איקס. המטרה הבאה זה לנסות להצטרף למועדון החמש בבוקר. זה לא קרה. זה בעצם לקום כל יום בחמש בבוקר. לא ניסיתי את זה אפילו, אבל כן בא לי לנסות. מה שכן, אני קמה מוקדם, כאילו 6-7. לשמור על בריאות הנפש ולהמשיך לחייך. וואו, זה נושא כבד. אני לא יודעת אם בא לי לפתוח אותו עכשיו. לא בא לי גם שיהיה לי דמעות. יואו.
מה זה לא בא לי? נראה לי שכן שמרתי על בריאות הנפש שלי, למרות שהוולוג מסה זה כן טיפה קשה, אבל אני עדיין מחזיקה מעמד ווואלה, כאילו אני סבבה. אם לא היה לי טוב הייתי מפסיקה, כי אני חושבת שבריאות הנפש זה מעל הכל. אני כן מרגישה שאני מחייכת מלא, כאילו אני מאוד שמחה, אבל גם מאוד, אתם יודעים, יש דברים שאי אפשר להחזיר לאחור. אני כל הזמן אומרת אל תשכחו לחייך, אבל אני באיזשהו מקום גם אומרת את זה לעצמי, כי fake it till you make it. אני מאוד מאמינה במשפט הזה. עברה שנה מאז שסבתא שלי נפטרה, היה לי מאוד קשה לחייך בהרבה מהמקרים, ואני מרגישה כאילו אתם הפסיכולוג שלי עכשיו, למרות שאין לי פסיכולוג. אם אתם זוכרים שבכיתי על סבתא שלי, אני מרגישה שמאוד התחזקתי מאז אותו ולוג. אני ממש מנסה לא לבכות, אבל עדיין היא כל הזמן בראש שלי, כאילו היא לעולם לא תצא מהראש שלי. אני מאמינה שהיא הייתה רוצה שאני אמשיך לחייך. טוב, אני אפסיק. אני... יש לי מסקרה. אני לא רוצה שהמסקרה שלי תימרח. אוקיי, אני בסדר. אני לא בוכה. אני אסמן על זה וי. המטרה האחרונה שלנו זה לאמץ כלב. האמת שמאוד רצינו שזה יקרה השנה, אבל הבנו שאנחנו עדיין לא מוכנים לזה. מבחינתנו כלב זה כמו ילד, כאילו אם עכשיו אנחנו הולכים לאמץ כלב, אז אנחנו נצטרך לתת לו את כל היחס והאהבה והצרכים שהוא יצטרך. זה כן יקרה בשנים הקרובות, אולי אפילו שנה הבאה, אני לא רוצה להבטיח. כרגע זה איקס לצערי. סך הכל יש 29 מטרות, אני לא יודעת למה לא הגלתי ל-30. 4 מטרות עם ויקס, 14 מטרות עם איקס, שזה אומר ש-11 מטרות עם וי. אז כן, האיקס ניצח, זה אומר שאת רוב המטרות לא הגשמתי. אני אשתפר, אני מאמינה בעצמי, וזה הכי חשוב. כן מבאס, אני לא אשקר, זאת בעיה שלי, זה בשי. אז אפשר להגיד שלא הצלחתי, כאילו כן הצלחתי בהרבה דברים, אבל לא יודעת, אני מרגישה שיש לי יותר מדי ציפיות מעצמי, כאילו אני מרגישה שיכולתי לתת יותר, כאילו שלא נתתי באמת את המקסימום שלי. ייי, לא נורא, עד לשנה הבאה. זה העלה לי מלא נקודות למחשבה. טוב, נראה לי שכאן אני אסיים את הוולוג. שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. ביוש.